כלואה במלון הזה לנצח. גם אתה, ברוטוס. ברוטוס? מה הקשר בלוטוס עכשיו? תיאטרון לפי דיינקסט. למה אתה חייש את החלמיקי? לא שומעים. לעולם לא תוכלי להשתחרר, מיקי. את כלואה כמו פלפל ממולה שהיה בתוך רחם עם מים חמים. מתישה אותי. לעולם לא תצליחי להשתחרר מכאן, מילקי. מיקי, לא מילקי, מיקי. מיקי, מיקי, מיקי. לעולם לא תצליחי להשתחרר מכאן, מיקי. את כפואה. כלואה, לא כפואה, כלואה, בלטה. את כלואה כאן לפסח. לנצח, לנצח, מה לא ברור? משפט אחד. תסתכל. לעולם לא תשתחררי מכאן, מיקי. את כלואה כאן לנצח. התקבלת.